יום שלישי, ראשון באוגוסט שנת 2017, ט' באב תשע"ז. אני דליה מעוז, מראיינת מר צבי ריטמן, שנולד בעיר פוקשן שברומניה בשנת 1930. הרעיון מטעם יד ושם ומתקיים בביתו של מר ריטמן. בוקר טוב לך אדוני, ותודה שהסכמת להיפגש איתנו. בוקר טוב. אנחנו נפתח את הפגישה בינינו, בבקשה ממך לספר על הבית, על בית ההורים, כל מה שאתה זוכר, השמות של בני המשפחה, משלח היד, כל מה שאתה זוכר לספר על המשפחה, בבקשה. טוב, אז אני נולדתי בפוקשן, ומשום מה אין לי מושג, אם נתנו אותי לאימוץ בגיל שנה וחצי אולי. כן. ואז מאז אני הייתי אצל משפחת דודוביץ'. שהם גרו, עברו הרבה מקומות ברומניה. היו פעם בצ'רנוביץ, אחרי זה גרו ב-4 יוליה, ורק כשההונגרים באו, אז הזקן היה פטיוט הונגרי, היה בשבי, בסיביר, במלחמת העולם הראשונה, אז הוא עבר לצד ההונגרי שיפול להונגריה במקום רומניה. זו הייתה טעות. בגלל שאלו שנשארו ברומניה, הם לא הלכו למחנות ריכוז ולא זה. והיינו באורדיה עד... אבל רק רגע, לפני שאנחנו מגיעים לאורדיה, אני מבקשת שתספר קצת על המשפחה. מה השמות של בני המשפחה? הם ימצאו אותך באופן רשמי. כן, כן, כן. הם היו... קראו לו לאישה, קראו לו קטלין, ולא קראו יוזף. אתה קראת להם אבא ואימא? כן. ואחים ואחיות היו שם? היו שם עוד ילדים? רק אח אחד גדול, שהוא עכשיו הוא בן 70, והוא גר בלוס אנג'לס. מה שמו? דודוביץ' ינצ'י, ג'ון. ובן כמה אתה היית כשאתם הגעתם לאורדיה? בן כמה היינו? רגע, נגיד, זה היה בשנת 38, 9, משהו כזה, מתי שההונגרים נכנסו לטרנסילבה, שקיבל טרנסילבה. ומה הוא עסק, האבא? הוא עסק שם, הולך לשווקים, שווקים, היה לאזור תום מסע, מביא את היהודים, את יד היו עושים כל שבוע באיזשהו עיר, כפר היו עושים שוק, לא יודע בדיוק מה. אז בגלל זה היו הנדודים, כי בגלל העבודה שלו. לא, זה לא עבודה קבועה, זה לא היו מהאליטה, לא היו עשירים כל כך, אבל... הסתדרו, כמו כל היהודים. הם היו משפחה דתית? לא היו דתיים, אבל קצת מסורתיים. היו הולכים לכנסת, ואפילו אני הייתי עולה להדר כשהייתי קטן. ואחרי זה במקום הדר הייתי עולה לשחק כדורגל, אז אמרו שאתה לא הולך להדר. אבל זה כבר כשהתיישבתם, לפני זה כשנדדתם במקומות, אז אתה לא הלכת להדר או משהו כזה. לאיפה? להדר? בשום לא למדת ולא... למדנו בבית ספר רגיל ו... כי אתה אומר שכל פעם עברתם למקום אחר. לא, אבל זה לא כל פעם. זה נקרא, היינו ב-4 יוליה, וב-4 יוליה, הייתה שהונגרים התכנסו לטרנסילבניה, אז הם נסעו לקולוז'ואר, ששם התכנסו ההונגרים, ואז עברו לאורדיה, שהם היו גרים באורדיה אורגינלית. כן. ובורדיה כבר היו הונגרים. ומשם היינו שם עד הגטו שהיה. אז כשאתם עברתם לאורדיה, אתם גרתם בשכונה יהודית? הסביבה בשכונה הסביבה יהודית, יהודית? כן, באזור של יהודים. ואתה הלכת שם לבית ספר? הייתי בבית ספר יהודי. היית בבית ספר יהודי? כן, כן. מי היו החברים שם של המשפחה? היה להם משפחה שם, ברגר ו... לא שמות, אבל היו רק אנשים, רק יהודים, התחברתם רק עם יהודים, או שגם היו לכם קשורים עם מי? עם יהודים, כמובן, הייתי כבר בן 13, אז זה מה... היו שם גם זה, קצת גויים, קצת, אבל... אבל
אתם גרתם שם בבית או בבית צמוד קרקע? איזה? לא, בדירה, בזכירות, בזכירות. ואבא המשיך לעבוד בעבודה הזאת שהוא נוסע לשוק ומביא סחורות, או שהוא כבר עבר לתפקיד אחר? אני לא יודע בדיוק מה הוא עושה. אבל הוא עבד משהו, לא יודע משהו. ואימא? אימא היא לא עבדה, היא הייתה רק בבית. היא הייתה יותר מבוגרת, לא הייתה אימא בבת 30, אז כבר הייתה אולי, לא זוכר, אולי בת 50. לעולם לא היה לך קשר עם המשפחה האמיתית שלך? לא היה לי קשר איתה. מתי שקחו אותנו ברכבת לבירקנו, אז היא אמרה לי שהם לא... שהם לא ההורים האמיתיים. שהם לא ההורים. טוב, אבל אז היינו כל כך עסוקים שלא כל כך התעניינתי בזה. כשאתה היית בבית, היה לכם בבית ארון ספרים? הייתה משפחה עם... קראו עיתון? כן, גם ספרים. כמובן, הספרים... אני קראתי גם כן כל מיני ספרים. אבל לא רק ספרי קודש, כי אתם לא הייתם... לא, ספרי קודש לא... באיזה שפה דיברתם? מה זה? באיזה שפה? דיברנו הונגרית. הונגרית? עוד גם כשגרתם קודם? לא, מתי שגרנו פעם בצ'רנוביץ, אז דיברתי לה גרמנית. בצ'רנוביץ דיברנו גרמנית. אחרי זה עברנו לאורדיה, לג'ולה פיירבר, ושם דיברתי גם הונגרית, גם רומנית, אבל גם שם היה בית ספר יהודי. ובאורדיה גם כן היה בית ספר יהודי. אז כאשר... הונגרית זה הייתה שפה, הונגרית דיברנו, זה היה שפה יותר. כשאתם עברתם לאורדיה, אז כבר ב-38, כבר בהונגריה, היו חוקי גזע נגד היהודים. באורדיה עוד לא היה אנשים. כל מה שהיה בהונגריה היה גם בטרנסילבניה. כן. אז היו חוקים גם אז. 38, 39 אולי, לא היו כל, לא כך הרגישו. זה לא היה כמו שמתי שהגרמנים נכנסו, אבל כבר הייתה אנטישמיות גדולה בהונגריה. זה אפילו בג'ולה פיירבר, ב-4 יוליה גם כן היה שם פיצצו בית כנסת. בדיוק הבית כנסת היה מול הבית ספר שלנו, אז פתאום היה פיצוץ, והבן של הרבי הוא היה חבר טוב שלי. אם היו אלף שכם, ברחו במקום הונגריה, ברחו לאמריקה. הרבי. אז כשאתם הגעתם כבר לאורדיה, אתה יכול לספר קצת איך הרגשת שם, איך היו הלימודים בבית ספר? לא, היו רגיל, שום דבר מיוחד לא היה. זה היה בית ספר בנים ובנות? מה היה? למדו יחד בנים ובנות בבית ספר? בבית ספר, לא, למדנו שם בנים. וכל המורים היו יהודים? בבית ספר יהודי, כן, למדו רק יהודים. היה בית ספר שהבנים יהודים ובנות. אני חושב שזה היה בנפרד, אם אני לא זוכר. ואבא למשל בשבת המשיך לעבוד, או שבשבת היה שבת? לא, בשבת לא עבדו, אנשים לא עבדו. היית משפחה ציונית, דיברו על ארץ ישראל, על פלסטינה? לא דיברו על זה, אבל את הקופסה כולה היה בבית שעשים את הגרושים. וברחוב הייתה אנטישמיות באורדיה? באורדיה... לא זוכר בדיוק, אבל לא זוכר. אבל אחרי זה כבר היה אנטישמיות, לקראת ה-43 כבר הייתה כבר אנטישמיות. מה, איך הרגשתם? מה היה? אני יודע מה, היו מרים על יהודים, היו אומרים יהודים ומסיח וזה, אבל לא, גם לא הרגשתי כל כך, זה אמת. במרץ 44 הגרמנים נכנסו להונגריה. אני חושב, כן. מה אתה זוכר מהתקופה הזאת? מה עשינו? אנחנו נפלנו בגטו באופן טבעי. בגטו נכנסו רק במאי. במאי? במאי. יכול להיות. אתם ראיתם גרמנים שהגיעו לאזור, או שאתם רק ידעתם שאתם שייכים לכיבוש גרמני? אבל לפני שהם באו אפילו, לקחו אותנו ילדים לבנטה. אתה יודע מה זה לבנטה?
לחינוך מחדש? מה זה, מה זה? לא, זה לא חינוך, זה יעדים שלוקחים אותם לעבודה בגיל... לקחו אותנו למרתף, לעבוד בפטריות, גידלנו פטריות. משהו כזה. מה זה היה חובה? כן, כן, לקחו את היהודים, כן. מי לקח אתכם? מי לקח אותנו? הונגרים, הונגרים, או... לא יודע, אולי זה היה צ'נדרים, משהו כזה אולי. צ'נדרים? צ'נדורים, מי בא לקחת אתכם? איך זה לא, היה? לא, לא, הם אמרו לנו לבוא בבוקר ולעקור אותם לעבודה במגדל פטריות. את הילדים? ילדים? רק אתה היית ילד עוד? כן, רק לילדים, כן, כן. ואחרי זה עשו את הגטו, זה נפל בדיוק באזור שגרנו. רגע, לפני הגטו, אז כבר היה לך בר מצווה, עשו לך בר מצווה? לא, לא עשו, לא עשו. לא עשו? אז אתם עבדתם שם בגידול פטריות וכל יום חזרת הביתה? כן, כן, ברור, חזר הביתה כל יום. ואחרי זה, כשעשו את הגטו, אז בבית ספר, בשביל בית ספר, שם היה, עשו מזה בית חולים כזה. והיה שם חלק שהמשוגעים, לקחו את כל המשוגעים היהודים, שם אותם שם, אבל היה צריך להביא להם את האוכל למשוגעים. היו משוגעים מסוכנים ממש, אז זה... זה כבר בתוך הגטו? כן, כן. לא, לפני הגטו, בוא נדבר רגע כבר, אתם הלכתם עם טלאי צהוב? היה טלאי צהוב? עם טלאי צהוב. אני חושב שהלכנו עם טלאי צהוב, כן. אני לא זוכר בדיוק. לא זוכר בדיוק, אני חושב שהלכנו. איך נכנסתם לגטו? איך הודיעו לכם שאתם צריכים להיכנס לגטו? סגרו את הגטו עם גדר כקרשים. זה חלק מהעיר. חלק מהעיר, כן. זה חלק שהיהודים גרו שם גם כאן. כן. גם הביאו גם יהודים מהאזור, לא רק מהעיר. גם מהסביבה. מהסביבה, כל אחד. היו הרבה יהודים אצלנו. אבל איך נכנסתם פיזית? אתם עזבתם את הדירה שלכם? הודיעו לכם שמחר בבוקר הולכים? או אמרו עכשיו תצאו מהבית? לא, אמרו, אמרו, תשאר פה, והביאו עוד הכניס עוד אנשים לדירה. לדירה שלכם? כן, הביאו עוד אנשים. עוד לפני הגטו? לא, בזמן הגטו, בזמן הגטו. הביאו עוד אנשים לגור שם. איך נכנסתם? מה לקחתם מהבית? אנחנו היינו בבית, אנחנו היינו בבית. אתם נשארתם בבית? זאת אומרת, הבית שלכם עמד בגטו? כן, כן, כן. אני מבינה. ודרשו לתת כל מיני דברים, סמיכות וסדינים היה צריך למצוא, אתה זוכר? מי שבאו, הביאו כל מיני דברים, כלומר. לא, דרשו... אני לא חושב שהרבה זמן היינו בגטו, אני לא יודע כמה... לא, בערך חודש משהו. אולי. זה עבר... אתם גרתם ונכנסו אנשים לדירה שלכם? נכנסו עוד, כן. ואני זוכר אפילו... טוב, היה לנו שכן שהוא לא היה יהודי. כשחזרתי מהמחנות ייקוד, אני ביקרתי אותו. ראיתי אותו את הדברים שלנו, אבל לא אכפתי מזה גם כן. אתם נתתם לו דברים לשמור? לא נתנו, כשלקחו אותנו, אז הם לקחו את זה לבד כנראה. אז הם באו ולקחו? כנראה לקחו, אני לא... לא היה מי שייתן להם. כשאתם גרתם בגטו ונכנסו עוד אנשים, כמה אנשים היו אצלכם בדירה? אני לא זוכר, לא זוכר כבר. הייתה צפיפות? היה צפוף? ברור, צפוף, ברור. זה לא הייתה דירה גדולה כל כך. היה יודנרט בגטו. מה היה? היה יודנרט. לא יודע, יהודים אולי לא נשארו יהודים שם. אבל מישהו דאג להכניס את האנשים האלה לדירה שלכם? הם הביאו אותם ואמרו להם, תגורו פה. הלימודים שלך נפסקו כבר, או שאתה המשכת ללמוד? נפסקו, לא, זה כבר נפסק לפני... ואבא המשיך לעבוד? מי? אבא שלך המשיך לעבוד? אני חושב שלא, אני אומר לך את זה, לא זוכר אם לקחו אותו אולי למחנה עבודה או משהו, לא היה עשינו בבית כבר. אתה לא זוכר, הוא לא היה בבית? לא היה בבית. מתי שלקחו אותם לרכבת, הוא כבר לא היה בבית. ואיך אכלתם? ממה אכלתם? מאיפה היה אוכל? אני לא זוכר. היה מטבח.
היה מטבח בגטו שבישלו ליהודים. לא בישלו, לא בישלו. לא בישלו? אנשים לא יודעים מאיפה היה אוכל, לא יודעת. אתה זוכר שהיית רעב? הייתם רעבים בגטו? רעבים. הייתי הולך ליד המאפייה, הייתי מריח את הלחם. זה היה כיף הכי טוב בחורף, שאתה מרגיש לחם חם. אבל אתה רק יכולת להריח, אבל גם קיבלו... לא, אני לא זוכר. היינו אוכלים באמת דברים כקרום פריפופריקה, שהיו אוכלים תפוחי אדמה כל יום. לא יודע, כנראה הביאו את זה, הביאו לנו את זה. היו תלושי מזון? מה היו? תלושים? תלושים, לא זוכר. לקבל אוכל? לא זוכר תלושים. מה קרה לבית כנסת? בית כנסת עד עכשיו קיים. בית כנסת יפה מאוד יש שם. לא לקחו אותו? הגרמנים לא החרימו אותו? זה נשאר בתור בית כנסת? אני חושב נשאר בתור בית כנסת. אז אתם נכנסתם לגטו בסוף... זאת אומרת, אתם הייתם בגטו. כן, כן, כן. הגטו נכנס אליכם בעצם. כן, נכון. בסוף מאי משהו, ואחרי חודש התחילו לגרש. כן, לא יודע מתי, אבל לא היינו הרבה זמן בגטו, אולי, כמו שאת אומרת, חודש, אולי אפילו פחות, אני חושב, לא יודע. אתה זוכר מה דיברו בגטו? מה היה... מה דיברו? כל הזמן דיברו שיהיה טוב, אבל עוד מעט המלחמה נגמר וזה וזה, אבל... יש אנשים שיצאו החוצה, והיו שם רבנים, כולל אמרו לחזור בחזרה, בגלל שיהיה פה טוב, אז... הגבול הרומני לא היה רחוק מאורדיה, ושם האנשים יצאו החוצה וברחו לרומניה. יכלו לצאת מהגטו? הגטו היה סגור, אמרת? כן, יכלו לברוח? כל מיני חורים וזה. והרבנים אמרו, גם בכסף, נכון? מי שהיה לו כסף הוא שילם בקשיש שם ויצאו החוצה ועברו לרומניה. ברומניה לא סבלו כל כך. אבל כבר ידעו שהמצב רע. אתם לא ניסיתם לברוח? שם זה כל הזמן יש חדשות. בהגיע, הרוסים כבר פה. זה כל הזמן קוצ'ו, איך הוא... ברווז. כל הזמן דיברו. טוב, בדרך כלל... אנשים ישרו, ולאט לאט ככה הם שברו את רוחם של כל האנשים. אז מי היה? אתה, אם נשארת, אתה עם אמא ועם האח שלך? כי אתה אומר שאבא כבר לא היה. לא, אח שלי גם לקחו אותו למחנה עבודה. אח שלך לקחו למחנה עבודה? כן. אז רק אתה ואמא נשארת? כן, רק מונקה סוגת. אתה זוכר מונקה סוגת? אתה לא היית. אתה היית במונקה סוגת? אבא שלך. אבא שלך, כן. בבקשה. אז הייתם חודש בגטו. כן. ואחרי חודש מה קרה? אחרי חודש לקחו אותנו לרכבות, ונסענו לבירקנאו. אתם ידעתם לאן לוקחים אתכם? אמרו משהו? כל הזמן אמרו, לוקחים אותנו לעבודה, לאיזשהו מקום לעבודה. זה היה התוכנית כאילו. וזה יהיה בסדר וזה. אז בסוף לקחו אותנו לזה. עד וכמובן המקום לא נעים ברכבות. מה אתה יכול לספר על הנסיעה ברכבת? זה נורא. אנשים לא יכולים לצאת לשירותים, לא יכולים לקבלים אוכל או לא שתייה, אבל זה דבר שהוא, אני יודע. אתם לקחתם איתכם משהו? היה מותר לקחת משהו? כל אחד לקח משהו, כן, לקחו משהו, איזה חבילה. מה לקחתם? אני לא זוכר. ומתי שירדנו, אז התחילו לעשות את הסלקציות. אני לא שאלתי אותך קודם, טעות שלי, על סבא וסבתא. ההורים של המשפחה שלך החדשה, אתה הכרת אותם? את ההורים שהממציאים שלי? של המשפחה המאמצת, כן. לא הייתה להם משפחה, לא סבא ולא... הם כבר יותר מבוגרים, אתה יודע. הנה, את רואים אפילו בתמונה פה. הוא כבר היה יותר מבוגר. כן. אז ברכבת זה רק אתה עם אימא? כן.
כמה זמן אתם נסעתם ברכבת? היה, לא רק פנים, היו הבן שלהם, זה שהוא היה נשוי, היה לו שני ילדים. הבן שלהם? הבן שלהם, זה יונצ'י, יונצ'י. אמרת שהיה לו, היה, אמרת לי שלמשפחה הזאת שימצא אותך, היה אח אחד גדול, בן גדול. לא, לא, זה כאילו אחי. אחיך, כן. כן, אז היה לו אישה עם שני ילדים. אמרת שלקחו אותו למחנה עבודה. כן, אבל אם זה בגלל, היה לו אישה עם שני ילדים שהרגו אותם. אז הוא לא היה איתכם, רק האישה עם שני ילדים. אשתו עם השני ילדים לא חזו. הם נעלמו. לאן הם נעלמו? לבירקנו, באושוויץ. אבל כשהם היו ברכבת, הם היו איתכם עוד. ברכבת היו, אחרי שלקחו אותם כבר לא היו. אז ברכבת זה אתה ואימא ואשתו של אח ושני הילדים שלו, נכון? אשתו שאח לא הייתי ברכבת, אבל ברכבת הזה הייתה, אבל הם לא ראיתי אותם יותר. ומהאח לא שמעתם שום דבר ומהאבא לא שמעתם? מהאח שלי החורג. כן. אחרי שהשחררתי במחנות, חזרתי לרדיה, הוא היה שם. וגרתי איתו ביחד. זה אחר כך אנחנו נספר, אבל אני, עד שעלית לרכבת, אתה לא יודע עם אח שלך מה קורה, ולא יודע מה עם אבא שלך, כי אתה אמרת שהוא גם לא היה איתכם. כן, לא היה כבר איתנו. ולא ידעתם, לא קיבלתם שום ידיעות, לא ידעתם איפה הם נמצאים, כלום. הם היו ביחד, לקחו את שניהם ביחד. את מי? את האבא ואת האח. לא, הם לא היו ביחד. הוא היה יותר צעיר, לקחו אותו למחנה עבודה, לא יודע איפה זה, אבל הוא חזר וחזר אחרי זה. ואבא שלך? הוא לא חזר. גם לקחו אותו למחנה עבודה? כן, אבל הוא לא חזר. אז כמה ימים נסעתם ברכבת? כמה ימים? אני לא זוכר. נסענו לעדת פולניה, לא יודע כמה זמן לכם. אין לי מושג. אוכל נתנו משהו? גם אני לא זוכר, לא זוכר. אבל אתה זוכר שלא היה אפשרות לצאת לשירותים. ברור. אז מה עשיתם? אז מה עשיתם? כל אחד עשה במגנסיים, אני יודע מה עשה. והרכבת נעצרה מפעם לפעם? לפעמים נעצרה, נסעה קדימה, אחורה, אני יודע מה זה. היה צפוף ברכבת? ברור שהיה צפוף, זה היה רכבת של בהמות. אנשים מתו ברכבת? מי מתו? אני גם לא זוכר. אז הגעתם לאן שהגעתם? הגעתם לאושוויץ? לא, לבירקנאו, לא לאושוויץ. אז תספר לנו בבקשה מה קרה לי. הרכבת נעצרה, תשתה אולי קצת מים בבקשה. מה זה? תשתה קצת מים בבקשה. לא, אני יכול לדבר אפשר. הגענו שם, עברנו את הסקציות, והיה כל אחד דאג לאיזה מחנה. מה, רגע, מה ראיתם כשירדתם מהרכבת? ראינו שם חיילים ואת הקאפויים ואת כל האלה, מגרשים אותך, ואחד שם פה, אחד שם, ואותנו את הבחורים. זה היה יום? היה בוקר או היה ערב כשאתם הגעתם? אני גם לא זוכר, אבל זה היה כזה, יכול, לא זוכר כבר. אבל שמו אותנו בסוף ביחד, ואת הבחורים, בלי בחורות, ושמו אותנו לאיזה מחנה, באיזה בלוק שם. מאמא נפרדת? כן, נפרדתי, היא אמרה לי שאני לא אמא שלך וזה. איך, אתה היית כבר בחור גדול, מה אתה הרגשת שהיא אמרה לך את הדברים האלה? מה? שהיא סיפרה לך, שזה היה הרגע שהיא סיפרה לך שאתה ילד מאומץ, לא... נו, כן, אז נודע לי, וזה... אני בהמשך אני אספר לך גם על זה. אז אתם באתם, אתה שמעת קודם על אושוויץ? ידעת לאן אתה מגיע? לא. לא ידעתם שום דבר? אני לא ידעתי, אולי היו אנשים שכן... אתה, אני מדבר על מה שאתה... טוב, ילדים, אתה לא... אתם ראיתם אנשים עם בגדי פסים, עם כובעים משונים? לא, כשהגענו לשם עוד לא היה לנו בגדים פסים. לא לכם, ראיתם כשירדתם מהרכבת. כשירדתי מהרכבת לא ראיתי. היו שם כאלה שהיו עובדים, היו גומי קאפו עם כל מיני זה.
ומה עם הדברים שלכם שהבאתם איתכם? מה קרה להם? אתה הלכת איתו עד ליד מקום מסוים, לקחו אותך למקלחות, ושם זרקו את כל הדברים מה שקחת, והכי לקחו אותך לתוך ה... אבל קודם הייתה סלקציה, או שכולם הלכו? לא, עשו סלקציה לא קפדנית, רק את הבחורים בנפרד, ואת הבנות בנפרד, ואת הסקנים בנפרד, ואת הילדים בנפרד. ושם אותנו באיזה ברק, נו, נו. אבל לפני זה מה היה? היה איזשהו תהליך שקיבלו אתכם למחנה. אתם, כל הבחורים שירדו מהרכבת הלכו יחד איתך? או שהיה מישהו שאמר... לא, היו כאלה שלא היו במצב טוב, אז שמו אותו בנפרד. זה היה סלקציה חפיף כך, את יודעת, לא התעמקו בזה. ולקחו אותם איזה בלוק, ושם היינו. אבל מה היה עד שלקחו אתכם לבלוק? לא לקחו אתכם ישר, לקחו אתכם להחליף לכם בגדים ועשו את מה, את מקלחת, מה? התקלחתם? כן, כן, אז עשו מקלחת ואחרי זה לקחו אותנו לתספורת. עשו קרחת? מה? עשו לכם קרחת? קרחת, כן, כן. ובלי מוכנה חשמלית. ואיזה בגדים קיבלת? שם איזה בגדים. אני חושב אולי יכול להיות עם פסים אולי, יכול להיות. ונעליים? נשארת עם הנעליים מהבית? נעליים... גם לא זוכר, לא זוכר. היו אחרי זה נעליים, חצי בד וחצי עץ. כזה נעליים לנו, לא זוכר בי. ונתנו לך מספר? לא, מספר לא, מספר נתנו, זה היה את השם, הביאו אותנו מבירקנאו לאושוויץ, אז קיבלנו מספר. אז קודם הביאו אתכם לבירקנאו, ושם אתם הייתם? ושם היינו, שם די הרבה זמן, היינו שם עד, אולי עד אוקטובר. עד מתי הייתם? אולי אוקטובר. בבירקנאו? כן. מה ראיתם שם? היו מוצאים אותנו לעבודה, היו כל שבועיים מהסלקציה. ואם אני אגיד לך, השבי היחידי שעזר לי שם, תפלי מהכיסא. נו, אז תגיד מי עזר לך. מנגלה. מנגלה? איך הוא עזר לך? כל יום שנכנסנו מהשער, בעבודה, היה עומד בשער, היה קורא לי, נתן לי חתיכת לחם, לחם כזה מרובה, כמו קוביה. כמעט כל יום הוא חיכה לי שם. לא יודע. איך אתה מסביר את זה? לא יודע להסביר. ואיך ידעת שזה מנגלה? וגם פעם שהיינו בסוף, נשארנו שם 250 ילדים. יש לי אחד פה שהיה איתי גם כן שם. אחר כך תראה לנו את התמונות. לא, רק יש לי דעות לך שזה... זה היה איתי שם. זה היה איתי. והיינו ביחד. הוא כבר לא חי, הוא היה פה גר בנתניה. הכרתי אותו לפי המספר, שראיתי אותו בבית קפה. יש לו מספר ילדים, אמרתי, מה? אז כל הקבוצה שלך הייתה קבוצה של ילדים? אתה היית בן 14. כן, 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 כן. היו ילדים גם יותר גדולים. היו גם יותר גדולים בקבוצה הזאת? ונשארנו 250 ילד שם, ולקחו אותנו, את כולנו, לתא הגזים. ונגנסנו שם, התפשטו, התפשטנו, הכניסו אותנו לתוך החדר. פתאום בא איזה סמל עם אנגלה, אומר, רוצים 50 ילד לעבודה. וגם הוא וגם אני נפלנו בתוך ה-50, ולקחו אותנו בחזרה, ואת היתר הכניסו אותנו לתא. והם לא חזרו יותר. אבל נפלת. זה עוד שהיית בבירקנאו? כן, זה היה בבירקנאו, כן. זה הגורל, נפלת, לא יודע, זה מזל. וזהו, אחרי זה... רגע, לא אחרי זה. אנחנו חוזרים להתחלה, שאתה, הביאו אתכם למחנה, לבירקנאו. איפה, הכניסו אתכם לברק, איזה ברק זה היה, איזה מספר? אולי 11 או 12, אני לא זוכר בדיוק. איך, מה אתה יכול לספר? איך היו תנאי המגורים? איפה ישנתם? בשלוש קומות, כמו מגירות כאלה. בבוקר היינו יוצאים לעבודה, היינו סוחבים
דשא, שמגדים דשא. קוביות כאלה, נושא דשא. ובערב היינו חוזרים לה... לאיפה סחפתם את הדשא הזה? שם, אני יודע מה, גלמנים שם עשו... לקשט את המחנה. כן, כן, כן. אתם יצאתם מחוץ למחנה או שזה היה הכל בדיוק? זה היה קצת בחוץ, בגלל שאני פעם שיצאתי איתם, היו שם צינורות בטון כזה גדולים, ואני התכוויתי, חשבתי שמתי שהם חוזרים לעבודה, אני בורח להם. נכנסתי בבוקר ובלילה יצאתי, ראיתי שזה היה עוד גדר, לא יכולתי לצאת משם. לא ברחתי, למחרת חזרתי איתם למחנה. למחרת חזרת איתם למחנה? כן, בגלל ש... זאת אומרת, את הלילה אתה ישבת בתוך הצינור? הייתי בצינור של בטון ככה, זה... ושהיה לכם כל בוקר מסדר בטח. כן, אבל לא פעם היית יכול להתגנב, הייתה... מסדר, כן, כל בוקר, אפל, חבר'ה, אפל פלאס. אז מה קרה, נגיד, באפל כזה, שמישהו היה חסר? לא יודע. כי באפל הזה היה בשביל לספור את האנשים, ואתה ישן... כן, אבל אולי הם לא ספרו פעמיים, אז זה... אם מישהו היה חסר לו, והוא חזר, נגיד, כמו שאתה היית בצינור, לא קיבל... למחרת חזרתי, מחרת. אז שקיבלת, לא קיבלת עונש? לא שמו לב שאתה לא נמצא? לא הרגישו, לא ראו אותי, לא ראיתי. מה קיבלתם לאכול שם? גמיזה. זה כל מיני ירקות, וקליפות ירקות, ומבשים אותו במים, ואתה, נותנים לך ככה. ובבוקר? היית מחפש שיתנו לך מלמטה, איפה שתפוחי אדמה. ובבוקר? בבוקר, אני חושב, קיבלנו תה. אני חושב, אני זוכר את התה. אבל מה היה שם? פעם אני אספר הסיפור, שהיו מביאים את ה... את הגמיזה, את הדר גמיזה, היו קוראים לזה. והם מביאים שני אנשים, אחד תופס מצד הזה, השני מצד השני, והיו שם רוסים, כמה שבועים רוסים גם היו. והם היו, הם היו במחנות קודם באיזשהו מקום אחר, הם היו רצים החוצה מהציף, מכניסים את הסיר לתוך החבית, לחבית, והיו בורחים. אבל הגרמנים תפסו אותם עם קפו, שמו אותם עם הראש בפנים בתוך המרק רותח. נהרגו, ואחרי זה חילקו את המרק. חילקו אחרי זה את המרק? כן. הם היו יחד איתכם השבועים האלו? לא, הם היו על ידינו, בבית ספר אחר ידינו. היו שם גם ציגנים היו באותה הסקופה, נכון? והייתי שם בלילה מתי שלקו את כולם. הלילה אחד שלקו, הם היו עם כל המשפחות הציגנים, היו עם ילדים ונשים, ובלילה אחד צעקות, ולילה הסתכלנו החוצה, זרקו אותם את הילדים עם הנשים על המשאיות ולקחו אותם כשאתה היית כבר שם במחנה, אתה ראית את הקרמטורים, ראית את העשן, שאלתם מה זה? כן, ידענו כבר מה זה, ידענו מה זה. איך ידעתם? מי אמר? סיפר אחד, סיפר לשני, גם היו שם קפואים, גם היו כאלה שעבדו שם, אני יודע. אתה שאלת איפה אמא שלך? לא שאלתי, מפני נשאל. מה יש לי? אבל היה עוד משהו מעניין שם שרציתי לספר לכם. טוב, לא חשוב. אני יודע אמא. כן, אתה... אמרת שהיה עוד משהו מעניין. כן, אבל שרקתי בינתיים. טוב, תכף תיזכר. אתה רוצה לשתות קצת? לא, מספיק. איך היה, נגיד, אתם עבדתם 7 ימים בשבוע, או שבשבת הייתה שבת? ביום ראשון הייתה שבת? זה אני לא זוכר. רק זוכר שביום ראשון קיבלנו מרק אפונה. מרק אפונה, זה היה כל כך טעים, היו בפנים שמים גם... גם את הקליפות של הסולונה, את יודעת מה זה סולונה? של השומן של החזיר. זה היה כל כך טעים שעד עכשיו אני מת על המרק הזה. אנשים עזרו אחד לשני? מה היו? האנשים, הילדים, בעצם הייתם ברובכם ילדים, אז עזרו הילדים אחד לשני? לפעמים, תמיד יש אנשים שיש... ופעם אחת היה שם ספר שהוא מת. ספר, שאלו מי ספר, אמרתי, אני ספר, לא יודע, ספר, טוב, אז אני התחלתי לספר אותם על קרחת, את יודעת,
ופעם בא אחד שם, שהיה מין קפו כזה, והיה לו תיסוקת. הוא אומר לי, בוא תעשה תיסוקת. אמרתי, טוב, אין לי מספריים ואין לי מסיק, אני אביא. הוא הביא לי מסיק, והכריח אותי לעשות את התיסוקת. ויצא לו ממנו מדרגות, מדרגות. הוא אומר לי, דוביס פריזר, הוא אומר לי. הוא אומר לי, דוביס פריזר. היה שם תנור כזה, ככה, ופה דלת מברזל, מרימים אותו למטה, ושם הם עושים את זה. הוא אומר, תכניס את הראש בפנים, תכניס את הראש, הוריד את זה עליי, והיה לו מקל של שכנים שהולכים, את יודעת, מקל כזה בסטון. הוא אומר, תתחיל לספור. עין, תשמע, בשמיני כבר התלפתי, הביא אותי מכות על התחת, בגלל שעשיתי לו פריזר, פריזר לא טוב הייתי. זה היה משהו, משהו. אז כבר גמרתי את הקריירה של הפריזר. זה שם היה במחנה הזה שאתה אומר שיצאת על העבודה במנגל היה יד השאר? כן, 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 כן. אחרי שהוציא אותי מהתא הגזים, עם ה-50 יעדים, אחרי זה הוא הביא לי, תמיד נתן לי לחם. מה, סליחה, מה אחרי זה? אחרי זה נתן לי לחם. זה הוא היה זה שהוציא את ה-50 ילדים? הוא בא עם שני סמרים. גם כי את הבגדים זרקנו, כשהתפשטנו, זרקנו אותו ליד הרצפה. הוא בא כשהוציאו אותנו, להתלבש מהר. כל אחד חוטף מה שיש וזה וזה. לקחתי, לא יודע אם זה שלי או לא שלי, ימין, שמאל. אבל כשלקחו אתכם לתא הגזים, אתם כבר ידעתם שאתם הולכים לתא הגזים? ברור שידענו. כל אחד ידע, אתה מכיר את המקום, ידעו את זה. אבל אתה לא יכול להתנגד אפילו. אנשים היו שבורים רוחנית. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה לא יכול להתנגד אפילו שאתה יודע מזה. זו השיטה באמת... לאנשים לא היה להם כוח בכלל, ממה הם פחדו, אני לא יודע. אני אומר גם, למשל בגטו ורשה, שאנשים עשו מרד שם. טוב, אני אומר דבר אחד, אם עשו מרד במצב יותר גרוע מאשר פה הערבים פה בארץ. ועכשיו פה מתפעלים שהערבים עושים מרד. אנשים... שהם יכולים, הם מנסים לעשות מרד, אבל שם לא היה להם אפשרות כזה. היהודים שהיו איתך בבירקנאו, לא הייתה שום בכלל הרגשה שאולי אפשר לעשות משהו? לא, שום דבר. אין, הוא עומד עם, החייל עומד מולך עם נשק, אנשים פוחדים, אני יודע, כל מה מקווים שזה יהיה בסדר, שיהיה טוב. אני יודע, מה זה... על מה באמת דיברתם שם? אתם חשבתם שעוד יהיה טוב? על מה דיברנו? דיברנו על זה מה נוכל אם נשתחרר. כל יום אתה מדבר על זה מה נוכל, נוכל זה, אבל אין מה. ושמענו גם לפעמים אתה שומע חדשות, כל אחד מספר. הרוסים כבר מתקרבים וזה, אבל הכל לא הלך שום. הייתה מסביב למחנה גדר חשמלית. כן. אנשים לא ניסו להתאבד שם? היו מקרים, כן, היו מקרים, היו מקרים. אתה לא הרגשת רצון כזה. לך אתה חיבית שאתה תצא משם. כן, נשארתי שם. את האמת, המצב הכי גרוע זה לא היה דווקא בבירקנאו. היה לא טוב, אבל עבדנו אחרי זה לקבור סלק. היו ימים שאכלתי רק סלק, שבוע ימים רק סלק אחת, היה לי... נהייתי אדום גם כן. זה עוד בבירקנאו? כן, זה היה סלק לא מבושל. ואכלתי רק זה... מה לקבור? אתם הלכתם להוציא סלק? לא, שם בשביל החורף היו שמים אותו באדמה. לשמור את זה בשביל היום? כן, היו מכסים את זה עם קש ואדמה. ובסך הכל לא, בבירקנאו היה... גם אושוויץ היה... לא כל כך קרוע, כן. לא, אני לא רוצה לדבר על מה שהיה אחר כך, אנחנו נדבר אחר כך. עוד אני רוצה לשמוע ממך קצת דברים על בירקנאו באמת. בירקנאו זה היה כל כמה זמן היו איזו סלקציה.
ומי שנשאר, נשאר, ומי שלא נשאר, לא נשאר. מה עוד יש שם, משהו מעניין? אתם ידעתם איזה יום כל יום? היום חייתם לפי סדר? יודעים לפי המרק אפונה. המרק אפונה זה היה סימן של יום ראשון? יום ראשון. איך התייחסו אליכם שם הקאפו? היו ככה, והיו ככה, לא. איזה ככה היו ואיזה ככה היו? למשל, תן לי דוגמה, מה אתה יכול לספר? תראי, היו שם כל כך הרבה דברים שאני לא יכול לצופף את כולם, את מה זה. לא, אבל חלק, בגלל שהיו הרבה דברים, אז חלק בטח אפשר לספר עליהם. לא יודע. אם מישהו היה חולה, מה קרה? או שחי או שמת. לא היה שום טיפול רפואי? לא זכה טיפול רפואי. לא יודע, הרבה אנשים קיבלו שישורים. ואף אחד לא עשה לו שום דבר. מה עשיתם אחרי שעות העבודה, שחזרתם מהעבודה? כלום, מתיישבים, אפילו היינו, היינו יושנים, הרבה אנשים יושנים, זה היה מחמם אותנו שיושנים בשורה אחד, אחד ככה והשני ככה, בלבוד הצורה. זה עבר, עד ש... אני לא זוכר כבר מה עשינו שם. עבדנו שם עכשיו לקבור סלק. ואני זוכר מקרה שאיזה יהודי, משהו נפל והפיל את המריצה הזו, ובא הגרמני מהקרשון, ודקר אותו, והכלב שלו בא לקרק את הדם של היהודי. זה מקרה שאני זוכר אותו. היה להם גם כלבים שם. נראה לי שאתה היית קצת שובב. לא יודע, יכול להיות לא הייתי שובב, לא הייתי שובב, אבל לא... אבל... פעם התחבאת בצינור, פעם אמרת שאתה ספר ואתה לא ספר. ואני לא סיפרתי את הקריירה הכי גדולה שלי. בבירקנאו חיפשו נגנים לתזמורת. זאת אומרת של אושוויץ. באושוויץ היה בכניסה, היה שם תזמורת. ואני בגיל קטן, פעם שלחו אותי לנגן על כינור. אמרתי, אני יודע כינור. לקחו אותי לשם, אז קיבלתי את המספר בבירקנאו. כשעברתי לאושוויץ, עברנו, הלכנו ברגל, אני חושב. ברגל. ובכניסה שם, אז שאלו לי, אתה מנגן? טוב, לקחו אותי לשם. אז התזמורת היה אחד... המנצח היה איזה גרמני שהיה קומוניסט כנראה בגלל ששמו אותו, לא היה יהודי. אז הוא קח את הכינור, אני כמובן לא ידעתי שזה. אז הוא אמר לי, תמות פה איזה יום יומיים, ותעשה כאילו, הייתי לומד שם בתזמורת ולא ניגנתי אפילו. אבל היית חבר בתזמורת. מה? היית חבר בתזמורת. לא חבר, יומיים, שלושה הייתי שם אולי. רק יומיים, שלושה היית? הוא זרק, הוא שם אותי אחרי זה באיזה בלוק של לגור שם. אז אתה עברת לאושוויץ מבירקנאו, כי אתה הודעת שאתה נגן. נגן... חיפשו נגנים. כן, לא, אבל אז אתה עברת, זאת אומרת, לבד מהקבוצה, לא כל הקבוצה עברה לאושוויץ. לא, היינו כמה אנשים, לקחו כל מיני, לקחו נגרים גם כן, אבל אז עברתי איתם. אבל ראיתי שם, זו הייתה הקריירה הכי... קריירה מוזיקלית. הכי אמנותית שלי. ומתי שהגיע חודש ינואר, כן, אז עבדתי אחרי זה ושם אותי באיזה מפעל של ארגזי תחמושת. רגע, אז בבירקנאו עבדת בעניין של הדשא ובעניין של הסלק. כן, סלק ודשא. זה עבדנו בדיוק בעיקר. כמה זמן בערך ישבת שם בבירקנאו? אני חושב, אולי, לא יודע, אוקטובר או ספטמבר. זאת אומרת, אנחנו אומרים, נגיד, אפריל, מאי, יוני, יולי, אוגוסט, 5 חודשים בערך. כמה? 5. יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, 5 חודשים. יכול להיות, 5 או 4, ואחרי זה עברתי לאושוויץ. אחרי זה... איך עברת מבירקנאו? ברגל. אבל הלכתם עם חיילים, עם אס-אס? כמובן. ואחרי זה, מהתזמורת, המנצח התזמורת, הוא הביא אותי לבואר שטולה.
בואו הרשו לי, ללמוד בניין. זה המנצח של התזמור דאג להביא אותך לשם? כן, כן, הוא דאג אותי. רגע, אבל כשאתה עברת מבירקנאו לאושוויץ, נכנסת ללאגר חדש, איזה מחנה אתה היית? זה מחנה, אני חושב רק אחד היה שם, מחנה אחד היה שם. אני זוכר רק מחנה אחד היה בו, שלי, זה היה בבניין עם, עם שתיים או שלוש קומות, אני לא זוכר, בבניין מלבנים אדומים ככה. ומתי הדקות, נתנו לך את המספר? מתי... נתנו מתי שעזבנו את בירקנאו. מתי שחזרת, עברת מבירקנאו לאושוויץ? לא, אז נתנו. אז תספר לי בבקשה את הדבר הזה. את מה? אתה עברת, יצאת יחד עם האס-אס, עם עוד אנשים מהמחנה שלך, נכון? היו עוד אנשים שיצאו ביחד איתך מבירקנאו לאושוויץ. כן, כן, כן. ואז מה היה, איזה תהליך היה? לא היה שום תהליך, לא הלכנו ברגל, נתנו לנו את המספר. איך נתנו? איך נותנים את זה, ככה עם רפידוגרף, את יודעת משהו כזה. על היד? על היד, כן. אתה יכול להגיד לנו איזה מספר קיבלת? 14,434. אתה צריך לתרגם לי את זה. את לא יודעת, 14,534. אתה יכול להראות למצלמה בבקשה את היד שלך? לא רואים. אתה רואה את זה? שם לא שאלו שאלות. אתם לא שאלתם מה, למה? לא, לא, לא. הבאנו לשם, ואחרי זה הביאו אותי לתזמורת, הוא מנצח, הוא הביא אותי לבית ספר, לבניין. אבל יומיים ניגנת בתזמורת, נכון? מה אתה ראית בתזמורת הזאת? לא ראיתי כלום, מנגנים, אבל אני לא... בלעדיי מנגנים. בסדר, אבל מה ראית? אתה עמדת שם, מה ראית? איפה הם נגידו? היו שם, לא יודע, היו 25, הייתה תזמורת די גדולה. ואיפה אתם הייתם? איפה עמדתם? היה שער הכניסה, ובשער הכניסה בצד שמאל היה בניין, ושם ישב התזמורת. ומתי הם ניגנו? מה זה? מתי הם ניגנו? מתי שנכנסו מעבודה. ולפעמים גם שיצאו מעבודה, נתנו להם מצב רק טוב, אז מה הייתה? טוב, ושם אחרי זה הייתי בבואר שולם, שם גם לא למדנו שום דבר, אבל אמרו שכאילו ילדו אותנו לעשות בניין, אבל לא למדנו שום דבר. ואחרי זה עבדתי ב... איך זה עבר שהתברר שאתה לא יודע לנגן? לא, לא, אף אחד לא... הוא ראה את זה, הוא ראה את זה. לא, הוא ראה את זה, אבל מה הוא עשה עם האינפורמציה הזאת? מה הוא עשה? לא יודע, הוא ידע איך להסתדר, זה לא היה יהודי גם כן. היה בו גבר יפה ככה וזה, אבל לא, לא... שבבלוק הזה שגרת, איפה גרת? איפה ישנתם? היה שם מקום, לא יודע, אולי בלוק. גם היו פריצ'ים שם? מה היו? פריצ'ים. פריץ', דרגשים? פריצ'ים, כן, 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 פריצ'ים. אולי פריצ'ים יותר קטנים היו. אני חושב שם היו תנאים יותר טובים באושוויץ מאשר בבירקנאו. כמה אנשים היו בבירקנאו על דרגש כזה? בבירקנאו כמה אנשים היו? על הדרגש, לא כמה היו בסך הכל בבירקנאו. אולי... היו כמה אנשים. כן, היו שם אולי שישה, אולי שישה, שבעה, לא יודע. ובאושוויץ? ברור שיצא... אתה אומר עוד... היו פחות אנשים, יש פחות אנשים. ואחרי זה לקחו אותי שם לעבוד בבית, במפעל של ארגזי תחמושת. אז למה לקחו אותך לעבוד במפעל של ארגזי תחמושת אם היית בבית ספר לבניין? בגלל שלא למדו בניין, לא למדו בניין, לקחו אותי לזה. כל הקבוצה הלכה לי לעבוד ב... לא, כמה חבר'ה היינו רק. לקחו אותנו לזה, ושם עבדתי עד ש... אבל נשארת באותו מקום, רק הוציאו אותך לעבודה למקום אחר. כן, כן, כן. ושם הייתי עד בינואר, מתי שהרוסים כבר היו קרוב לאושוויץ, בינואר. עכשיו אני אבקש ממך לשתות קצת מים בכל זאת. לא, לא, לא. לא לשתות? אין לי צורך.
ועכשיו אני מבקשת לא שתספר לי את האינפורמציה, אלא תספר לי על עצמך. על עצמי אני אשתמל לספר לך. על ההרגשות שלך, על המחשבות שלך. תראה, המחשבות שלי זה תמיד זה לשרוד. זה הדבר העיקר שתשאר בחיים. איך, מה, מי, מו, זה לא חשוב. לכל אחד זה היה מטרה, לא שום מטרה, לא הייתה לחשוב על אידיאולוגיה, על משהו כזה. רק לשרוד, זה הייתה מטרה. והתחלתי להגיד לך כבר, הייתי שם עד ינואר, ואז כבר רוסים כבר היו קרו, שמענו כבר אפילו תותחים, אז חשבתי שהיה שם מין מקום כמו בית חולים כאילו, אני זוכר, זה היה בקומה, כמה קומות היו שם בבניין, שתיים או שלוש, אולי שלוש קומות. ואז באתי לשם לבית חולים. והיה שם רופא אחד שהיה יווני אחד, כדור, שני בית אלביריון כזה, ואמרתי לו שיש לי קרץ, אתם מקרצים? גרדת. גרדת, כן. טוב, הוא שם אותי למעלה בקומה העליונה, ונתן לי, היה שם מסיכת גז, אתה יודע, זה בקופסה כזו ארוכה, כזה עגולה כזו. זה היה מלא איזה שומן כזה, עם כן, כן, גופרית, גופרית. הוא אומר, תמרח את זה על הגוף. באמת הייתה לך גרדת? לא כל כך, אבל חשבתי שאם הרוסים יבואו, אז ישאיר אותי בבית חולים ואני פה. ושמתי את זה, ואני פעם אחת בלילה, אני מתעורר שמישהו על ידי מתחיל לנגוע בי, את יודעת, מאחורה. אז הפריץ' היה ככה, והרופא ישב על יד השולחן כזה, ישב שם. אז אני קפצתי מזה על השולחן שלו, וזה שהיה למעלה היה כפו אחד, לא יודע מה רצה איתי. בא יווני, תפס אותו, זרק אותו מהקומה עם החלום ביחד. זרק אותו, זה בטוח שהרג אותו. זה הקפו שניסה לנגוע בך. כן, כן, כן. ואז... טוב, נשארתי שם, אבל כשכבר באו הרוסים, אז אמרו שם שיהרגו פה את כולם. אז בגלל שרקו את האנשים כבר התחילו לקחת למסע הגדול, אתה יודע? התחילו לקחת פעם למסע, להליכה הזו. אז באתי, יצאתי מבית חולים, הצטרפתי לשורה, בגלל שלא יהרגו אותי, אתה יודע? וזה הבחור הזה, הוא נשאר שם באושוויץ, והוא השתחרר שם. הוא הרוויח את הזמנים הכי קשים. למה אתה יצאת בזה? איך קיבלת החלטה לקום וללכת? תראי, בגלל שאמרו שהורגים את כל אלה שנשאר פה, לא מאשרים אותו פה, אלא הורגים אותם. אז לא רציתי שיהרגו אותי. והוא, דיברתי איתו, הוא אומר, אני חשבתי, אם יהרגו אותי, לא יהרגו אותי, אני לא זז מפה. הוא נשאר שם. הוא אמר. ולא קרה לו כלום. לא קרה לו כלום, הרוסים שחררו אותו. הרוסים עוד לא הגיעו. אבל אחרי שהגיעו, שחררו אותו. זה ברור, אחרי שהגיעו, שחררו אותו, אבל לא... אתם פחדתם שהרוסים יהרגו אתכם, או פחדתם שהגרמנים יהרגו אתכם לפני שהרוסים יבואו? הגרמנים יהרגו אתכם. לא הרוסים. אז אתה יחד עם הגרדת הולכים בדרך עכשיו? לא היה לי גרדת בכלל, כאן עשיתי כאילו יש לי גרדת. אז הלכת. הצטרפת לטור. הצטרפתי לטור, והלכנו, וכן, וכשאתה התחלת ללכת, פתחו את המחסנים של האוכל, כל אחד לקח מה שרצה. כן, אני איתך. היו שם קונזרבים, היו שם נקניקים, כל אחד ימיס עצלו 20 קילו. גם אני לקחתי, אבל כשאתה הולך כבר יומיים, שלושה ימים, אתה כבר כבד, אתה מתחיל לזרוק את הדברים. אז הלכנו ברגל, אני לא יודע עד להם. בסוף הגענו, לא יודע, לגרוס רוזן, אני לא יודע אפילו. כשאתם לקחתם את כל האוכל הזה, את כל הקופסאות האלה וכל זה, אז זה מראה שאתם הייתם מאוד רעבים כל הזמן שם באושוויץ.
לברור שאני רעבים, אבל אין לנו אוכל, לא, לא, לא מי יודע מה, אבל אכלנו, עובדה שהתקיימנו מזה, והבעיה שהיה ש... אבל שאתה היית, היית עוד לפני שאתה הולך בדרך שם בצעדה, אתה היית בתקופה של ראש השנה ויום כיפור, אתה היית ב... עדיין באושוויץ? אני לא זוכר. החגים, אני גם פה לא שומע את החגים. לא, אבל אולי היו אנשים אחרים בקבוצה שלך ששמרו על החגים. יכול להיות, אני... אתה לא זוכר. לא, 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 לא זוכר. זאת אומרת, כל יום היה כמו יום אחר, חוץ מיום שמרק אפונה. זה נכון. כל הימים אותו דבר. כן. קמים בבוקר, הולכים לעבודה. כן, כן. וחוזים, ועורכים, וזה, זהו, זה. איפה התרחצתם? היה שם מקלחות, היה שם מקלחות, ובראשיס היה מקלחות. וזהו, נו, והיינו שם עד הצעדה הגדולה. גם אז אני רציתי להיות חכם, ראיתי שאנשים בתעלה שוכבים. גם אני זרקתי לעצמי על התעלה, ובסוף הטור ראיתי שהם יורים בתוך המתים. אז קפצתי וחזרתי לטורה, לטור. הם ירו בתעלות בכל האנשים ששכבו? מה היה? ירו בה. הגרמנים ירו בתעלות באנשים ששכבו? ואז הגענו לגרוס. היה לך שם איזה חבר? מישהו בגיל שלך שיכולת להיות איתו ולדבר? היה לי איזה חבר. החבר הזה שהחליט להישאר שם. שנשאר שם? לא, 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 לא דיברתי עם אף אחד, לא. היה לי איזה חבר שאחרי זה, שהגענו לגרוס, היינו שם איזה... אולי שלושה ימים בסך הכל. סך הכל הייתם שלושה ימים בגרוס רוזן? כן, רק, גם כן נתנו לנו לסחוב אבנים מהמקצבה, אני יודע מה. גרנית. מה? גרנית. יכול להיות גרנית, כן. איך אתה רוצה גרנית? אני יודעת שבגרוס רוזן יש שם מחצבות של גרנית. כן, מחצבות האלה. סחבנו שם אבנים. אתה עבדת בתוך המחצבה? לא, נתנו לי לסחוב. או אלה שהוציאו כבר את האבנים, אתה לא עבדת בזה. לא, רק נתנו לי לסחוב בידיים. איך הכניסו אתכם למחנה? כן, ואחרי זה... איפה גרתם שם? לא יודע, באיזשהו... לא זוכר כבר. היית בגרוס רוזן בעצמו או באחד המחנות של גרוס רוזן? לא יודע, אולי באיזה ציף שם, באיזה מחנה, ויוציאו אותנו לעבודה. לא זוכר פרטים. מה אתה יכול לספר על העבודה? זה לא קל, אבל אתה עושה את זה, אתה סוחב אבנים. אבל באמת היה גם קר היה, ואחרי זה לקחו אותנו ברכבת, משם לדחו. זו הייתה התקופה הכי הכי קשה, מה שאחרי זה בא. מה אתה יכול לספר עוד על גרוס רוזן? על גרוס רוזן, אני לא זוכר כמעט כלום, בגלל שעבדנו גם בלילה וגם ביום, אני לא זוכר אפילו איך זה נראה. רק אני זוכר שקיבלתי, קיבלנו שם כובע כזה, שהולך ככה. ברית כזה? מה זה? ברית. לא, אולי זה ברית, זה כזה אלסטי כזה, שאתה מושך את זה על הראש. אבל זה ינואר, עכשיו קר כבר. כן, אבל אני לא זוכר אפילו, באף מקום לא ראיתי כובע כזה. אבל מה קיבלתם איזה בגדים מעיל או משהו כזה שיהיה לכם? לא יודע, כי לא ראיתי דבר כזה. אפילו ביד ושם לא ראיתי כובע כזה. אתה היית במצב רוח, אני לא יכול להגיד מצב רוח טוב, אבל היית בדיכאון? לא ידעתי מה זה דיכאון. לא ידעתי מה זה דיכאון, באמת לא ידעתי. אתה חיית בתקווה שהכל יהיה בסדר? ברור, אם בלי תקווה אתה לא רוצה לחיות. תמיד אתה חי עם איזושהי תקווה. אתה קיבלת עוד עונשים חוץ מהעונש הזה של המקל? מה קיבלתי? עונש. עונש. פעם קיבלתי איזה עונש, סגרו אותי בחדר מתים שם קצת להיות איתם, אבל זה לא עונש כל כך. למה? מה עשית? אני לא יודע, תמיד אתם רוצים לך משהו, אם רוצים שתעשה משהו, למה עלית לחלון להציץ החוצה או משהו, כל מיני שטויות. אבל אחרי זה שנסענו ברכבת מגרוס רוזן עד לדכו, אני אפילו לא יודע מה המרחק שם. זה רכבת מסע? רכבת מסע פתוח, במחורף, והיה גם שלג, והיה לי איזה... ‫והרכבת נסעה הלוך ושוב,
הלוך ושוב. למה נסעתם הלוך ושוב? כדי לעצור שאנשים יגמרו אותם. והיה לי חבר אחד שהוא תפס את החבר השני, לא יודע מאיפה כך מספריים, וחנק אותו, ואת הראש שלו פתח לגמרי עד הצוואר, לא היה לו ראש. כל הזמן דפק אותו בלילה. אנשים השתגעו בלילה, אתה אומר להשתגע בלילה. אנשים צועקים כמו שואלים, מקבלים טירוף. בלי אוכל, בלי שום דבר, אתה עומד שבזה, אתה מטורפים אנשים. אז בסוף הם צועקים כמו שואלים, כמו שואלים בלילה. הגענו עד לדחו, כולם היו מתים, כולם, כל הרכבת היה בשכיבה, וגם אני גם הייתי בשכיבה, אבל לא למטה. פתחו את השערים, אנשים נפלו החוצה, אז באו עגלות כאלה עם ארבע גלגלים, ואנשים התחילו לזרוק את האנשים על העגלה, פלטה, פלטפורמה כזה. זרקו אותנו למעלה, לקחו אותנו למקלחת. איזה היה שם מקלחת כזה, לקחו במקלחת, זה היה כמו את מחבא, יש כזה שפריסט כזה, מים קרים, ומי שיתורר, יתורר, מי שלא נשאר, רובם היו כבר מתים. אז לקחו אותי לאיזה מספר, אני לא זוכר, זה בדחו היה, ושם שמו אותנו. שם הייתי, היו שם קינים, כל כך הרבה קינים היו, שראיתי אנשים שמים את יד ככה ומוציאים הרימת קינים. וקיבלתי שם טיפוס. יום אחד הייתי בשירותים, וקיבלתי שישור, נפלתי על הבטון, שכבתי שם כמה ימים, אפילו לא יודע, בלי תרופה, בלי כלום, והתעוררתי. נתנו לי סוכר, קוביות, היו שם כומרים מבלגיה, שהם היו באים לבקר, כומרים, היה בלוק מחולק. היה פה שירותים, ופה חדר, ופה חדר. ופה היו כומרים בלגים. היה בא אחד נותן לי קוביית סוכר. הגשתי אותו מר, אתה יודע, ממש מר. אז שכבתי שם טיפוס, קמתי, ואחרי כמה ימים כבר הייתי, לא עשינו כלום שם, לא נתנו לנו שום דבר. היה שם חלון כזה, עם גדר כזה, והסתכלתי החוצה, היה שם מישהו, שמו מישהו בארון כזה, בארון, היה ארון ברוחב כזה, עם חלון עגול, שמו אותי, ואני, גרמניה הדרה אותי, בא תפס אותי מצוואר, השני נכנס, לקח אותי גם כן, הכניס אותי לארון כזה, אני לא יודע מה עשו, או הכניסו אוויר או הוציאו אוויר. הייתי מתעלף שם, בתוך הארון הזה, ואז יש לי הפחד להיכנס למעלית, את יודעת. אבל מה ראית? אתה הסתכלת דרך החלון, ראית מישהו בקר כזה, בקר. כן, ראיתי שעושים שם ניסויים על מישהו, לא יודע, סתם מתוך סקרנות. וזה דרה אותי ותפס אותי. חייסס. כן, ונכנסתי שם, הייתי שם גם כן לא הרבה זמן, אולי יומיים, שלוש, אני יודע. כמה? איזה יומיים, שלוש. הייתי שם. בעמידה? מה? עמידה? עמדת? לא, שם שמו אותי, שם באיזשהו מקום, על בטון, סתם. היו שמים אותי, ובסוף יצאתי והלכתי, היו שם הכומר עם הבלגים האלה, הם נתנו לי קצת לבריאות. למה עצרת את זה? יצא, בסדר. את מבינה? והכומר עם הבלגים, הם נקו אותי לתפילה, היו שם תפילה של יום ראשון. הם נותנים לי את ה... שחררי! אז הוא נתן לי תמיד את הלחם של ישו, אתה יודע. את הלחם? הלחם של ישו, כפוף. אז תמיד עשיתי עוד פעם עשיתי עוד פעם חלה שעשינו שיתן לי עוד אחד. טוב, זה הבדוק הזה. אני רוצה רגע לבקש ממך סליחה, אני רוצה לחזור עוד פעם לעניין של הרכבת. כן. נעשה רגע קודם הפסקה קטנה, בסדר? ואחר כך אנחנו נמשיך. אתם רוצים לשאול קודם? מה
ריטמן, אתה אומנם כבר הגעת לסוף התקופה בדחאו, אבל אני בכל זאת, בגלל הדבר הזה שזה מאוד חשוב, אני מבקשת לחזור לרכבת, שאתם נכנסים לרכבת, רכבת מסע, קרונות פתוחים. כן. אנחנו מדברים על ינואר. כן. ואתה אומר שהרכבת נסעה הלוך וחזור, הלוך וחזור. כן. למה הרכבת נסעה הלוך וחזור, הלוך וחזור? לא יודע, הם רצו אולי, להרוג אותנו אולי, לא יודע. כנראה רצו לחסל אותנו. אבל אתה בטוח שנסעתם הלוך וחזור, לא כן, נסעתם? כן. זאת אומרת, אני צריך פעם להסתכל במפה איפה זה גרוס הזה. עד עכשיו אני לא יודע. וזהו, ובסוף הרבה היו הרוגים. ודרך אגב, גם בדחו, כל בוקר לפני הצריף היו איזה 10 הרוגים ערומים בחוץ בשדה. זרקו עליהם סיד. סיד. כל לילה נהרגו, היו הרוגים שם. אנשים מתו, פשוט מאוד. ומה עשו איתם? מה? אחרי שזרקו עליהם סיד, מה עשו איתם? לקחו אותם. לא, לקחו אותם. ברור. מי לקח אותם? פועלים, העובדים. עובדים יהודים? עובדים יהודים, ברור. היו להם עגלה כזה עם 4 של האוטו, וזרקו את זה למעלה, ולקחו אותם. זאת הייתה קבוצה מיוחדת של אנשים? זה היה התפקיד שלהם? כנראה הם עבדו במיוחד, כן. אז אני חוזרת לרכבת, אני מבקשת שתחזור לסיפור עם החבר הזה, עם האיש שהיה שם שהרג את החבר שלו. לא, אנשים קיבלו טירוף. זה ברכבת עדיין. זה ברכבת שאתה סגור בחושך ובלילה ובלי אוכל. אני לא יודע מי פגע לו מספריים, והוא הגזיק את הבן אדם, והוא כבר לא היה חי בכלל, הוא כבר מזמן לא היה חי, והיה מרביץ לו בראש כאן. ואף אחד לא יכול להגיד שום דבר, כולם. זה מזעזע, אפילו אם אתה חושב על דבר כזה. מה זה... קרה לבן אדם הזה? מה קרה? הוא אחד מת, והשני לא יודע מה לא, קרה. לא, זה שהרג אותו הוא מת, אבל מה קרה לאיש? הגרמנים לא התערבו? לא היו שם גרמנים. אתם ברכבת, מה זאת אומרת, לא היה שומר? ברכבת אין, בפנים אין אף אחד. בפנים לא היה בפנים, אמרת, היו קרונות פתוחים. פתוח מלמעלה. וכמה זמן נסעתם ככה ברכבת? לא יודע, כמה ימים כנראה. זה כמה ימים לקח? כנראה, כן. ולא נתנו לו אוכל ולא מים? לפעמים זרקו מבחוץ מישהו, זרק איזה סלק או משהו כזה, לא יודע. אבל באופן מסודר לא קיבלתם אוכל בימים האלה? לא קיבלנו שום דבר. וכשאנשים, אתה אומר שהרבה אנשים מתו. כן. מה עשו איתם? לקחו אותם, שמו אותם על העגלות ולקחו אותם, יודע למה. אבל אתם ברכבת, נוסעים הלוך וחזור. מתי שהגענו לדחאו, אז פתחו את השערים של הרכבת, חלק נפלו החוצה וחלק החיו, זרקו אותם על העגלות עם חי ומת ביחד ולקחו אותם. מי שהחי שמו אותם בתוך המקלחת לעשות להם. כמה שקלת בערך מתי שנפלת שם הרכבת? לא היה לי משקל. לא משקל, אבל היית רזה מאוד. רזים, ברור שאני רזים. ושם אתם קיבלתם אוכל, איך טיפלו בכם, איך התייחסו בדחאו? קיבלנו גם כמשהו מרקים כאלה, לא זוכר כבר, לא זוכר מה קיבלנו. אני חושב כל הזמן אכלנו את המרקים כאלה, שמים כל מיני ירקות שמים ביחד. וזה. למה אתה קיבלת את העונש? תזכיר לי בבקשה. לא קיבלתי עונש, איזה... אמרת שתפסו אותך מאחורנית ושמו אותך בתא. איפה? שתפסו אותך מאחורנית, שאתה הצצת מהחלון. כן, זה בגלל שהסתכלתי. וכשהסתכלתי, אז דקחו אותי בפנים, ושמו אותי בתוך הארון הזה. ואז אני פוחד להיכנס למעלית גם כן, עכשיו כבר לא פוחד. זה שמו אותך בארון או שמו אותך בתא? במה? בארון שמו אותך? זה מין תא כזה, לא ארון כזה, זה משהו... לא יודע מה עשו לי, רק שהתעלפתי מזה והוציאו אותי, אחרי זה עוד פעם שם למחרת. ואחרי שהוציאו אותך מהתא הזה, לאן אתה הלכת? לאן לקחו אותך? שם במקום, שם אותי עליי.
לא הייתי הרבה זמן שם, אולי, אולי, יומיים, שלוש. מה עשית שם כל הימים האלה שהיית? כלום, אתה שוכב, אתה, מה אתה עושה? אתה מחכה שייתנו לך משהו לאכול? כמו כלב, מה עושה כלב? שוכב, מוכר מה שמקביל. ושם היו לכם קינים כבר? מה היו? קינים. קינים היו תמיד. היו נותנים אפילו שם איזה בקבוק שתאספו את הקינים. לא יודע מה עשו עם הקינים. בקבוק לאסוף את הכלים, מה עשו? הם נתנו כצנצרת כזה, ואנשים היו מוצאים, שם את הכלים בפנים. לא עשו לכם דיזינפקציה? מה? לא לקחו אתכם לדיזינפקציה? שם לא היה דיזינפקציה, לא היה. איפה כן היה? הייתה שהגענו למחנה, אז היה, ושהגענו ל... לא, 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 לא. אם לא... לא דאגו לסטריליזציה. אבל היו מחנות שהוציאו את האנשים מדי פעם לעשות חיתוי כזה, ועשו חיתוי גם לבגדים שלהם. כן, אני זוכר ששמו לך גם סמרטוט עם נפט, היו שמים עליך, כזה. רק לא זוכר איפה זה, אולי בבירקנאו. זהו, בקיצור, זהו זה. אז אחרי זה היה... לפני שכבר באו האמריקאים, לקחו אותנו איזה אולי 200, 250, 300 איש, ולקחו אותנו באיזשהו מקום, היה שם נהר. אבל הנהר היה לפני הנהר, לפני הנהר היה כזה יבשה, עם אבנים ככה, כמו שפת הים, יש חופכם. לקחו אותנו שם, ואני רואה שבאו חיילים גרמנים, למעלה שמים מוכרות עירייה. אמרתי, נו, פה כבר מחכה לנו לא טוב. היה לי שם גם חבר אחד מקלוש. ובאמת שם הגרמנים התחילו לראות עלינו, לקצח, ואני נפלתי משהו מתחת למת, אחד שהוא מת, נפטר, נפלתי ועצו והם התקפלו והלכו הביתה. ואז יצאתי אני עם עוד אחד שם, שנשארנו בחיים, אולי היו עוד כמה, הלכנו ביערות, ובאיזשהו מקום היה מין, לא ציף, כזה חתיכת, כמו ציף חייכתה, נכנסנו שם לישון, ובבוקר פתאום שומעים טנקים, באו טנקים ואני רואה טנק אחד בא עם כוכב. חשבתי, כוכב זה רוסים. אמרתי, נו, הרוסים הגיעו. פתאום יוצא קושי מהטנק, זה סימן שלא היה רוסים, זה אמריקאים. נו, אז זה היה השחרור, לא יודע אפילו באיזה תאריך זה היה. מה עשית אתה? לא היית לבד, היית עם חבר. עוד מישהו יצא שם מתחת למתים. לא, לא, קודם, יצאו כאן עוד אנשים, כן. ומה קרה, ולא היה לי בגדים גם כן, היה לי עם הפסים. מה היה? בגד פסים? מי? מה היה? היה לי בגדים עם פסים כזה, כמו פיג'מה. בדיוק באתי לשם ויצאו שם כושים בתוך הטנק. בא איזה גרמני עם מזוודות, בבגדי אס-אס. אז הוא אומר, יצאו הכושים, אומרים, תן את הבגדים שלך לי, שהוא ייתן לי את הבגדים. טוב, אז הוא התפשט, היה שלג. התפשט, נתן את הבגדים, הוא אומר, קר, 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 ותזכר, תזכר. אז הכושי תפס אותו, שפך עליו בנזין, נתן לי גפרות, תדיג אותו. ואני זרקתי עליו את הבדל, ואז הוא התגלגל בשלג ככה למטה, וזה היה הנחמה שלי, היחידי. וזה כבר, אחרי זה לקחו אותנו למקום קראו לו, אולי פלדפינג, אני לא יודע איך קראו. אמרת שהיה לך בגד פסים. מתי לך קיבלת את בגד פסים? סיפרת שמתי שבאושוויץ אמרו לכם לצאת, בבירקנאו, שאמרו 50 ילדים לצאת החוצה, כל אחד תפס איזה בגד ולבש. אז מתי קיבלת בגד פסים? אולי באושוויץ כבר היה לי בגד פסים. אולי גם בבירקנאו. אולי אחרי שקיבלת את המספר, קיבלת בגד חדש? בגד חדש. בגד פסים.
אני לא זוכר, אולי גם בבירקן הוא היה בבגד פסים, אני לא זוכר כבר. אבל כששחררתי אז כבר לקחתי את הבגד הגרמני, ואחרי זה כבר לקחו אותנו לאיזה מחנה ש... פלדפינג, היה מקום כזה, פלדפינג, לא יודע. זה היה אולי... אבל אתה קודם הלכת לפלדפינג? כשנגמרה, לקחו אותך לפלדפינג? לקחו אותך לפלדפינג, כן. האמריקאים לקחו אותך לפלדפינג? אני חושב, כן. היו שם הרבה, הרבה, הרבה אנשים, גם מבוגרים, גם ילדים. היה ליד אגם, אגם. זה היה גר משפרטנקריה, משהו כזה. אתה אמרת שהיית בגרמיש פרטנקריה. מה? אמרת שהיית בגרמיש. כן, זה היה בגרמיש. אחרי פלדפינג היית בגרמיש? איפה? אתה אמרת לי, כשדיברנו בטלפון, שהיית בגרמיש. כן. היית בגרמיש או בפלדפינג? אני השתחררתי בגרמיש והקחו אותי ל... אני לא יודע בדיוק, או זה לפני זה או זה לפני זה. בגלל שבגרמיש אני חושב השתחררתי, בפלדפינג היה מחנה של... מחנה פליטים כזה, נו, אני יודע מה אני קוראים לזה. כן. דיפי, היה מחנה פליטים, מחנה עקורים. מה היה? מחנה עקורים. איפה? בפלדפינג היה. בפלדפינג, יכול להיות, יכול להיות. אני זוכר שם כבר קיבלנו. זהו, רוצים לגבול. אז תספר לי קצת על פלדפינג, מה היה שם במחנה? כבר אתה בחור גדול. פלדפינג זה כבר היה מקום נהדר, היה פלדפינג. פלדפינג זה כבר היה אחרי המלחמה, זה כבר היה מחנה עקורים. כן, כן, היה שם האוכל והכל, אפילו הופיעו שם להקות, אני יודע מה, אני זוכר, כן. ובאו שם גם רצו לקבל, אמרו שמי שרוצה ילדים לנסוע לאמריקה, היו אנשים שרצו לאמץ אותם. אמרתי, אני רוצה לחזור קודם כל לאורדיה, להיות מעניין שם. אז כמה זמן היית בפלדפינג? גם לא יודע, אין לי מושג. כמה? אין לי מושג. בערך, חודש, חודשיים, חמישה חודשים? לא יודע, אולי חודש, אולי, לא יודע. מה עשיתם שם כל הזמן? שום דבר, עשינו בילויים עשינו, מה עשינו, אני יודע, אכלנו הרבה. למה רצית לחזור בעצם לאורדיה? אתה ידעת שאימא שלך לא חזרה, כי אתה ידעת. כן, רציתי להיות אולי זה האח שלי החורג, באמת מצאתי אותו. באמת מצאתי אותו. אז איך חזרת לאורדיה? חזרתי מרכבת. מרכבת. קיבלתם בגדים שם וקיבלתם כסף בפלדפינג? בגדים קיבלנו כאן, כסף אני כבר לא זוכר. אז חזרת ברכבת וחזרת לאורדיה? חזרתי לאורדיה ושם באו לקחת אותי ההורים האמיתיים. אתה קודם חזרת לבית שגרתם בו? כן. כי אמרת קודם שבאת וכבר כן, לא כן, היה שום כן. דבר, אבל את מי מצאת שם? את האח החורג. ולפני... האח החורג היה לבד, אשתו והילדים חזרו? כן, היה לבד. והוא עכשיו לפני שלושה שבועות. הוא גר באמריקה, הוא טלפן לי שהוא בא לבודפשט. שאני אבוא לבודפשט, אבל לא יצא לי בגלל שהייתי בדיוק באבן, אשתי נפטרה, אבל הוא בא לשם ליומיים בבודפשט ונסע אחרי זה לאורדיה. אבל אני לא נסעתי בגלל ש... לא התאים לך. לא יצא לי, לא חשוב, לא יצא לי, אבל אף פעם לא ראיתי אותו מאז המחאה. אז תספר לי שאתה יורד מהרכבת באורדיה, מה אתה רואה? מה נראה? כלום, הלכתי לשם איפה שגרנו, ומצאתי שם את ינצ'י, את האח החורג. איך הייתה הפגישה? פגישה, טוב, התחבקתי בשלום שלום, והוא היה בחור נחמד דווקא. אבל מה הוא היה? אחרי אשתו והילדים, הוא היה מולנו, היה בדיוק רסטורנט עם מוזיקה ציגנית וזה, כל אלה היה משתכר. היה בוכה ומשתכל על האישה שלו, על הילדים. כל... הוא נשאר שם תקופה ממושכת? מי? הוא נשאר שם הרבה זמן? אחרי זה הוא התחתן עוד פעם.
אני כבר לא הייתי שם, הוא נשאר שם, ואחרי זה נסע לאמריקה. ואתה גרת אצלו קשה, או יחד איתו, כן, כאשר כן, אתם... גרתי. הדירה הייתה ריקה כשהוא הגיע? את מה? כשהוא חזר לאורדיה, הוא מצא את הדירה ריקה? אנשים לא גרו בדירה? אני לא יודע, אבל הוא גר שם. וכמה זמן אתה גרת איתו? גם לא הרבה זמן, אבל כשבאו, חיפשו אותי, לא יודע דרך איפה חיפשו אותי. איך קיבלו אותך אנשים שם בסביבה? השכנים הרומנים. אמרתי, היה שם איזה שכן שראיתי עשו את הדברים שהבית, הוא אמר בוא תיקח, תיקח, אמרתי, לא רוצה שום דבר. אתה לא התכוונת להישאר באורדיה? אתה באת רק בתור רק לראות מה קרה? לא, קודם כל לקוטי, אלו ההורים האמיתים, לקוטי עליהם. תספר קצת איך הם הגיעו ותספר לנו בבקשה על הפגישה איתם. תראי, הם הגיעו, אמרת, האחות שלי ואבא, הם הגיעו אליי. ובאו וסיפרו לי שאני צריך לבוא הביתה, וזה. הלכתי ונסעתי איתם לפלוישט. ולא, לא, לא, לא יכולתי לקשור איתם קשר, לא, לא, לא התקברתי אליהם, לא, לא. אמרתי, אני נוסע. אז מה השמות שלהם? עכשיו אנחנו יכולים לדעת מה השמות של ההורים האמיתיים. מה, מה, מה? אנחנו קודם אמרנו את השמות של ההורים שאימצו אותך. אה, כן, כן. השמות של ההורים האמיתיים. קראו לי דודוביץ'. ואחרי זה, היה אולי בתעודת לידה או משהו כזה, גם היה כתוב שם ריטמן או משהו. אני אחרי זה גם קיבלתי תעודת לידה ב... אז מה כתוב בתעודת לידה? מה השם שלך? היה כתוב, אני... אולי איזה ריטמן כתוב, ריטמן, ריטמן, זה השם האוריגינלי. והם אמרו לי שלא יודע מה זה, איזה דוד או משהו. לא, לא, לא חקרתי אף פעם. כולם אומרים, למה אתה לא חוקר? למה נתנו לי? למה נתנו אותך? אמרתי, זה לא מעניין אותי, מה שהיה, אני יכול, בדיוק כמו שאשתי נפטרה, אז אומרים לי שבוא נעשה חקירה למה נכנסה לבית חולים, ולא עשו את החקירה ואת הטיפולים, עשו טעות בבית חולים. זה לא מחזיר לי שום דבר. מה אני אתחיל עכשיו לעשות, זה, אם היה עוזר משהו, אבל זה כבר מקרה שיעבוד, זה כבר לא. אבל מתי שאתה נפרדת ברכבת מאימא שלך, המאמצת, זאת שאימצה אותך, ואתה ידעת כבר שהיא לא אימא האמיתית שלך. כן, ידעתי. אז אתה לא חקרת שם איפה היא ומה קרה איתה? יודעים מה קרה איתה, לא ינקו אותה. היום אנחנו יודעים מה קרה איתה, אבל אז אנחנו לא ידענו מה קרה איתה. גם אז ידעו, גם אז ידעו. מה ידענו? מה, מה, שהם נפטרו, הרגו את כולם, מה, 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 מה. אתה ידעת כבר כשהיית שם שהרגו את כולם? אני לא יודע, אבל אני יודע שלא חזר, הוא נשאר שם. לא, אז זה אנחנו יודעים היום, אבל כשאתה היית שם במחנה, בתור חדש, לא אחרי שהיית שם חודש, אז אתה שאלת מה קרה עם אמא שלי, או מה קרה, שאלת... לא אמרו... אין את מי, אולי שאלת, אבל אין את מי לשאול, אף אחד... לא, לא, לא יודע. לא, לא, לא התעסקתי. זה השפיע עליך זה שהיא לא הייתה אימא האמיתית שלך? אני בדרך כלל מקבל את העובדות מה שיש עובדה. מה שהיה ומה שיכול להיות בצורה אחרת, זה כבר לא מעניין. אתה יודע, אני, כאילו זה היה ככה, אז לא היה ככה. זה כבר לא, זה לא רלוונטי. לא, אני שואלת רק על המחשבות שלך. לא, המחשבות שלי הן קצת מבולבלות, זה אמת. אחרי המחנות, אני יצאתי משם, היה לי רק רצון אחד, שיהיה לי מה לאכול ושיהיה לי איפה לשים את הראש. לא אכפת לי שום דבר, לא התייחסתי לשום אותו דבר, עד עכשיו זה ככה. עד עכשיו זה ככה, אני לא מתייחס לשום דבר. אז עכשיו אתה בפלוישט ועם המשפחה החדשה? כן, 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 והייתי שם לא הרבה זמן, אמרתי אני נוסע. ‫היה נוסע? ‫-כן, נוסע אולי לאמריקה, לדלה, ‫והגעתי עד בודפשט. ‫ואז הגעתי... ‫איך חזרת? ‫אתה נפרדת מהם שאתה כבר לא רואה אותם. ‫-אימא? ‫נפרדת מהם, הם נשארו שם, בפלוישט? ‫-הם נשארו שם, כן.
ואתה חזרת לבודפשט. חזרתי לבודפשט. מה עשית בבודפשט? פגשתי שם ציונים מישראל. שליחים, וזה. ואמרו לי, תבוא לישראל. אמרו, טוב, אני בא לישראל, גם באתי לישראל. אתה פגשת את החבר הזה שלך, שאמרת שהיה לך חבר הזה? הלכתי לכיבוש, מה מי? סיפרת לנו קודם שהיה לך החבר הזה שהיה ביחד איתך בקבוצה של החמישים. כן. שהוא החליט להישאר. אותו פגשתי בנתניה. רק כשהגעת לארץ פגשת אותו? לא בארץ. אני בנתניה פה בסך הכל 15 שנה. בנתניה או באיטליה? בנתניה. וישבתי בבית קפה עם הונגרים, אני לא אחד עם המספר שלי, רק אז הכרתי אותו, לא הכרתי אותו באושוויץ. רק פה, ובסוף, שם הוא עבר את כל הגיהנום הזה, ופה הרגו אותו בנתניה. מי הרג אותו? פיגוע? לא, היה לו איזה אוטו, ונהג באוטו, ברמזור עצר, באו הוליגנים, הוציאו אותו, והוא כזה עקשן, נעמד עד האוטוקה שלא יברחו, דרסו אותו הלוך ושוב, הלוך ושוב, והרגו אותו וברחו. ראיתי דבר כזה. עצוב. אז אתה בבודפשט פוגש את השליחי העלייה, והם אומרים לך, בוא איתנו לישראל. באתי לקיבוץ. איזה קיבוץ? קודם אני רוצה להגיד, עדיין אין קיבוץ ואין כלום, כי בארץ ישראל הארץ סגורה. הייתי עוד בקפריסין גם. אז זהו, אז באיזה שנה אתה חזרת לבודפשט? נגיד נעשה חשבון, פחות או יותר. 46? 45 או 6, 46 כבר עליתי לארץ. אז אתה עולה לארץ, באיזה אונייה באת? כנסת ישראל. היה לך סרטיפיקט? עם מה? היה סרטיפיקט? לא היה סרטיפיקט. אז מה קרה? אתה נוסע באונייה ומה קורה? הגיע לקחו אותנו לחיפה, אחרי זה הביאו אותנו לאונייה של אנגלים, לקחו אותנו לקפריסין, ואחרי זה בקפריסין לא יודע איך הגענו לפה. לא. אתה יכול לספר לנו קצת על החיים בקפריסין? מה לעשות? לספר קצת על החיים במחנה בקפריסין. איך היה בקפריסין? אתה לא יכול להשוות לאושוויץ. זה לא הייתה המטרה להשוות. לא עשית כלום, לא עבדת לא כלום. עשינו ספורט כל הזמן באיזה מחנה אתה היית בקפריסין, אתה זוכר? כן, 64 אנשים. 64, כן. גרתם באוהלים? באוהלים? יכול להיות באוהלים, אולי, או בצריפים, אני לא זוכר. אולי לא זוכר. מה עשיתם חוץ מספורט? למדתם עברית? למדתם קצת על ארץ ישראל? לא, שום דבר. עשינו ספורט וזה הכל. החיים היו קשים שם? זה היה עצוב שאחרי, במקום להגיע לחיפה, הגעתם לקפריסין? כן, אנחנו עשינו מלחמה עם האנגלים, זו מלחמה. זרקנו עליהם קונזרבים, זרקנו עליהם עתיקות פחם וזה, אבל היו שם איזה, לא יודע, אולי 3,000 איש אולי באונייה הזו. הרבה אנשים היו. וקודם באנו עם אונייה שטבעה. היה אונייה קטנה רומנית, קראו לו אנסטסיה. אונייה קטנה וזה טבעה. וחיכינו שיבואו לקראת אותנו עד ה... מאיפה יצאתם? מקונסטנצה? מאיפה יצאתם? רגע, אני חושב שיצאנו מיוגוסלביה, מאיזשהו מקום, מיוגוסלביה. אולי מפיומי, לא יודע מאיפה. לא זוכר. אז איפה היא טבעה? אתם יצאתם לים? קרוב ליוון, משהו כזה. קרוב ליוון? כן. עלינו על איזה סלעים. אולי... ואז לאן אתם? איך אתה ניצלת? איך יצאתם משם? יצאנו, כמעט כולם יצאו. היו שם סלעים, אבנים כאלה, ועלינו לרחוב. המנוע התקעקע באונייה, וזה... הגלים לקחו אותו על הסלעים. ואז אתם ירדתם לחוף? אחרי... באו להוציא אותנו, לקחו אותנו לכנסת ישראל, ואחרי זה חזרנו ל... סיפורים.
מכנסת ישראל מיוון אתם הגעתם לארץ? אני לא זוכר. איפה עלינו על הכנסת? אני לא זוכר. זה אחרי שלקחו אותנו מהסלעים האלה, מה... אז מהסלעים אתם עליתם ישר על האונייה, על כנסת ישראל? אתם לא יכולתם לעלות משם? לא, לא, לא משם. לקחו אותנו איזה מקום, אז עלינו, ואז באנו. ועוד סיפור מעניין, הייתי אחרי המלחמה בגרמניה שהשתחררתי, נסעתי בגרמניה, הייתי בהמבורג. ושם פגשתי חייל אמריקאי, שהוא דיברנו, הוא אומר, שאלתי, מאיפה אתה? הוא אומר, מאמריקה, מבולטימור. ואני יודעים אחרי כמה אם הוא נסע עם האונייה שלו לאמריקה בחזרה, הוא היה אלחוטאי באונייה. הוא נסע, אחרי זה אם באתי לארץ, הייתי בקיבוץ כפר גדי. אחרי איזה שנה, מי בא לכפר גדי? זה סני, שהיה איתי חייל, היה אמריקאי, הוא צייר את התמונות האלה, אתה יודע. אז איך פגשת אותו? הוא ידע איפה אתה נמצא? לא, הוא לא ידע, לא ידע. הוא במקרה הגיע לשם? הוא סתם במקרה בא לכפר גדי. ואחרי זה הוא גר, הוא התחתן עם בחורה מבית אלפא. ואחרי זה גר בסביון, והוא מת כבר לפני עשר, יותר מעשר. וגם אשתו מתה. אז כמה זמן היית בקפריסין? הגעת לקפריסין ב-46, מתי באת לארץ? גם ב-46, אני חושב. גם ב-46? אני חושב, כן. היו מכסות, כל פעם הוציאו עוד קבוצה ועוד קבוצה מקפריסין. אבל תאריכים אני לא זוכר שום דבר, אולי ב-46. רק ישר ל... אז עם איזו אונייה הגעת לארץ? לארץ? אתה הגעת עם כנסת ישראל ואז שלחו אותך מקפריסין. איך הגעת מקפריסין לארץ? לא זוכר, לא זוכר. טוב, אז כשבאת לארץ, לאן שלחו אתכם? איפה הייתם? באתלית קודם? הייתי מקלט באתלית, כן, איזה... אולי שבוע, שבועיים, שבוע. אחרי זה נסעתי לכפר גלעדי. איך, מי בחר בשבילך ללכת לכפר גלעדי? לא, אני בחרתי, ידעתי איפה לכפר גלעדי. אתה רוצה להיות בקיבוץ? כן. הלכתי להיות חקלאים. אז כמה זמן היית בכפר גלעדי חקלאי? כמה זמן? עד שהגעתי לצבא. כשאתה באת, אתה באת במסגרת של עליית הנוער? עליית הנוער. ב-46 אתה היית בן 16. כן, אני חושב שזה כבר לא היה עליית הנוער. לא היה עליית הנוער? לא, עליית הנוער יותר קטנים, אני חושב. אז היית בכפר גלעדי עד הצבא? אחר כך התגייסת? איך קיבלו אותך בכפר גלעדי בתור עולה חדש? שמו אותי בחברת צעירים, ועבדנו, מה עשינו? איך יכולת לתקשר איתם? אתה לא ידעת עברית. איך מה? איך דיברתם? עד שלמדנו עברית, אז דיברנו בידיים, קצת גרמנית, קצת אנגלית, ככה קצת, אני לא יודע את השפות האלה. אבל קיבלו אותך יפה, אתה הרגשת טוב? כן, באמת, מה זה טוב? אתה צעיר, אתה לא מרגיש טוב. יש לך מה לאכול, יש לך איפה לישון, מה חסר לך? אז גם למדתם וגם עבדתם בתקופה הזאת? למדנו קצת עברית, שם היה אחד שם שהוא היה קצת אינווליד, ככה הוא לימד אותנו עברית. אז התגייסת לצבא, איפה שירתת? בגדוד, בחטיבת כרמלי, גדוד 21. גם עד עכשיו שהשתחררנו מהצבא, קיבלנו את מושב בינמי, את איפה זה בינמי? על יד נהריה. על יד נהריה, כן. למה? בגלל שהיחידה שלנו היה בשיירת יחיעם, אבל אני לא הייתי בשיירה. ומתי התחתנת? גם זה אני לא זוכר. מתי התחתנתי? ואיך קוראים לה גברת? קוראים לה מתיה קראו לה. התחתנתי, לא זוכר, ב-50 וכמה, לא זוכר. ומי נולד? זה דני. יש לכם בן אחד, דני? לא, עוד בן ועוד בת. מה השמות שלהם, בבקשה? של הבן זה אלון. והבת זה מירב.
אבל מה, אשתי בזמן, היא קיבלה אחרי הלידה דיכאון כזה? אני לא יודעת אם כדאי שאנחנו נקליק את זה. אולי לא כדאי לספר את זה, על הדיכאון. כן, לא מספר את זה. אני חושבת שאנחנו נסיים כאן, רק לפני שניפרד, אני מבקשת לשאול אם יש לך מסר, אם אתה רוצה לומר משהו, בעקבות סיפור החיים שלך הקשה. אני רוצה להגיד שצריכים לשקול את הרע ולחפש את הטוב. זה מה שאני אומר, את יודעת. אני לא... אולי זה לא מקובל בדרך כלל על האנשים, מה שאני אומר, את יודעת. כל אחד אומר מה שהוא חושב. זה לא מקובל, אבל כל כך טוב, כל כך הרבה רע לעשות, זה בלתי אפשרי שעוד אחד יחזור על הדבר הזה. לא מאמין שעוד פעם מישהו יעשה דברים כאלה, את יודעת. אבל אם זה... אנשים לא יודע, קשה עכשיו, בגלל שאני גם, כשאני בארץ, אני נדבקתי קצת בשומר הצעיר, וזה כבר אומרים שאני בוגד, את יודעת. מתי היית בשומר הצעיר? שבאנו לארץ גם כן, ואחרי זה, בחיפה גם כן. אבל זה לא במודה עכשיו. פעם היינו הולכים עם חולצה רוסית, אבל היום זה כבר לא הולכים עם חולצה רוסית. אתה לא היית בעולם הזה, בדברים. אבל מה קורה? אבל זהו, בגלל זה יש לפעמים ויכוח עם אנשים, את יודעת, בפרלמנט. אם אתה בוגד, אומרים לי, אתה בוגד. לא, אז מה, אז אני בוגד. הייתי בכל המלחמות, והייתי גם במלחמת יום כיפורים. יש לי פה בפנים פלסטיק כזה, בורק כזה. והכל בסדר. שימשיך להיות בסדר עד 120. בדיוק. אני רוצה לומר לך תודה בשמי ובשם יד ושם. ואני מאחלת לך כל טוב, הרבה בריאות ושמחה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לך. אז תבואי עוד פעם. מה להגיד? רק תגיד. ההורים האמיתיים קוראים לו ריטמן שלמה והרמינה. הורים מאמצים, קוראים לו דודוביץ' יוזף שקטלין. ומי באמצע? זה אני, הרמן. אני פה בן 11, והגבר לקחו אותו למחנות עבודה, והאישה, היא לא חזרה מאושוויץ. זה אבא מאמץ, דודוביץ' יוזף ואני הרמן. כן? זה אחי ההורג. יאנוש ואני. יש גם אישה שם? וגם ולי. אשתו השנייה, ולי. מה להגיד? כן. זה אחי הגדול משה, ואחי הקטן לוציאן, ואני הרמן. אוקיי. יש עוד אחות מבוגרת, קוראים לה ויוריקה. אתה מוכן? זה חבר שלי שהייתי ביחד בבירקנאו. שלקחו אותנו לתאי הגזים, בין 250 ילד, ואני והוא יוציא אותנו בסוף, בין 50 שברחו. זה שני הבנים שלי, דני ואלון ריטמן. זה הבת מירב. אמי? סליחה. מה להגיד, את השם שלי? מי עוד בתמונה? זה אני, הרמן, צבי.